ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של היחידה סיכום עולמי. מטרות היחידה הן למידה על מיומנויות הסיכום. התלמידים ילמדו על הסיכום ומאפייניו, ויכירו את השלבים בכתיבת שני סוגים של סיכום. סיכום כולל וסיכום בורר. הם יתרגלו את השלבים השונים בתהליך הסיכום, ויתנסו בכתיבת סיכום בורר של כתבה מעיתון. מטרות היחידה נגזרות מהישגים נדרשים 2 ו-5 בתוכנית הלימודים. הישג 2, ציון הדרך. סיכום של מידע ממקור אחד לפחות כחלק מתהליך למידה. הישג 5, ציון דרך, זיהוי הרעיונות העיקריים בטקסט והבחנה בין הפרטים החשובים לאלה שאינם חשובים. מטרות בתחום התוכן. ההקשר הנושאי ביחידה זו הוא אורח החיים של ילדים בעולם בכלל ומערכת החינוך ברחבי העולם בפרט. מבנה היחידה. היחידה סיכום עולמי עוסקת במיומנות הסיכום. התלמידים ילמדו על הסיכום ומאפייניו, יכירו את השלבים בכתיבת סיכום כולל ובכתיבת סיכום בורר, ויתנסו בכתיבת סיכום בורר של כתבה מעיתון ילדים ונוער. היחידה בנויה מ5 שיעורים, ויחידת הערכה המסכמת את הלמידה. סרטון זה מציג את שיעורים 4-6 ביחידה. שיעור מספר 4. בשיעור זה, התלמידים לומדים מה השלב הבא לאחר שעיקרי הדברים נאספו וגובשו במהלך השיעורים הקודמים. הם לומדים לקשר בין עיקרי הדברים על פי תת נושאים ולסדר אותם ברצף שיתאים לנושא הסיכום, במה כדאי לפתוח וכיצד יש להמשיך. וכן, לומדים להפעיל שיקול דעת בניסוחם, מתי כותבים במילים אחרות ומתי מעתיקים מהטקסט. שיעור מספר 5. השיעור פותח בבירור השאלה מהו סיכום טוב. התלמידים מתנסים בתהליך כתיבה של סיכום בורר על פי הנחיות, משלב קריאת הכתבה ועד שלב הגשת התוצר הסופי. במהלך הכתיבה, התלמידים מעריכים את כתיבתם בעזרת שאלת שאלות מכוונות, מעריכים את הסיכום שכתבו חבריהם ומשכתבים בהתאם. שיעור מספר 6. ליחידה זו, אירוע הערכה דיפרנציאלי ובו מטלה אחת, כתיבת סיכום. להערכת המטלה מצורף מכוון למורה. במסקים הבאים נתאר באופן מעמיק יותר כל אחד מהשיעורים. שיעור מספר 4. השיעור פותח במליאה מה עשינו ומה נעשה, ובה נערוך חזרה על השלבים בסיכום בורר שנלמדו בשיעור קודם. נתמקד בה בחשיבות הארגון של עיקרי הדברים, הניסוח והפתיחה בכתיבת סיכום בורר. במסך הרביעי נציג את נושא השיעור הרביעי, כיצד יוצרים סיכום מעיקרי הדברים. בפעילות היחידנית, מה קשור למה, עוסקים התלמידים בחשיבות הקשר בין עיקרי הדברים הקשורים לנושא המרכזי בסיכום, וברצף המתאים שבו יש לסדר את תתי הנושאים בתוך הסיכום. זוהי פעילות דיפרנציאלית. במליאה מארגנים סיכום, נבדוק את שני הנושאים הבאים. כיצד נארגן את עיקרי הדברים בסיכום? מה לקשר למה? נדגיש שלא תמיד כותבים סיכום לפי רצף הדברים בטקסט המקורי, ולכן יכולות להיות דרכים שונות לסיכום. מה נעתיק מהטקסט, ומה נשנה ונכתוב במילים שלנו? נלמד שבתהליך הכתיבה אנו צריכים להפעיל שיקול דעת בכל שלב. בפעילות היחידנית מנסחים את עיקרי הדברים, התלמידים נחשפים לשימוש בגוף שלישי בכתיבת סיכום, ולצורך בכתיבת פתיח המציג את הטקסט ומטרתו. אם יש צורך, נוסיף גם משפט מסכם. גם זו פעילות דיפרנציאלית. במליאה המסכמת של השיעור, מסדרים ומסכמים, נחזור על נושא השיעור במסך אחת, ונדון בתובנות שבסדרת המסקים 2-5. כעת ייכנסו התלמידים לפעילות האחרונה בשיעור, מתרגלים, מקשרים, מסדרים ומנסחים, ליישום ולתרגול הלמידה. מומלץ לבצע את התרגול בזוגות. שיעור מספר 5. השיעור פותח במליאה מהו סיכום טוב, ובה נדון בשאלה כיצד מעריכים סיכום. להערכת הסיכום נשתמש בשאלות מכוונות. לפני שהתלמידים יקבלו את רשימת השאלות המכוונות,
מומלץ שינסו לנסח בעצמם שאלות כאלו. לרשות המורה מסקים 4-9, ובהם תובנות מרכזיות משיעורים קודמים. נמשיך לשתי פעילויות יחידניות ברצף. בפעילות הראשונה, הסיכום על הלימודים בשוודיה, ובפעילות השנייה, משחק מסלול שאלות מכוונות, התלמידים מתנסים בהערכת סיכום קיים דרך משחק מסלול, שבו מבחר של שאלות מכוונות. מומלץ להדפיס את הסיכום לימודים בשוודיה ואת הטקסט המקורי להיות ילד בשוודיה ולחלקם לתלמידים. מומלץ גם לתת הנחיות לעבודה במחשב ובדף המודפס. נמשיך ל3 פעילויות דיפרנציאליות מסכמות. בפעילות הראשונה כותבים סיכום, התלמידים מתנסים בכתיבת טיוטה לסיכום בורר על פי הנחיה מטקסט חדש, הצילו רעידת אדמה. לרשותם בעזר מסך השלבים ושאלות מכוונות. הם יעתיקו את הטיוטה וימשיכו לעבוד עליה בפעילות השנייה, משכתבים את הסיכום. בפעילות זו יידרשו התלמידים ליישם את כל מה שלמדו בכתיבת סיכום על פי הנחיה. הם יעריכו את עבודתם, ישכתבו אותה ויעריכו סיכומים של עמיתים. בעקבות הערכה יוכלו לתקן את עבודותיהם אם ירצו ולשלוח אותן לגלריה. במסך הראשון בפעילות השלישית מסכמים את הסיכום, התלמידים עורכים רפלקציה על תהליך הכתיבה שעברו. מומלץ להדפיס את הטקסט הצילו רעידת אדמה ולחלקו לתלמידים. המליאה המסכמת את היחידה המסכמים את הסיכום היא מליאה לא ממוחשבת. במליאה זו יוצגו עבודות נבחרות מהגלריה. התלמידים ישתפו בתהליך הכתיבה, בקשיים שעלו וביכולות שגילו. כדאי לשוחח גם על משחק המסלול ולבדוק כיצד הוערך הסיכום על הלימודים בשוודיה. ניתן להאזין להקלטות התלמידים של שיר הסיכום ולסכם מה חשוב לזכור בבואנו לכתוב סיכום. אירוע הערכה לסיכום היחידה. אירוע הערכה זה הוא דיפרנציאלי, ובו מטלה אחת, כתיבת סיכום בורר על פי הנחיה. לתלמידים המתקשים ניתן הטקסט להיות ילד באתיופיה, ולאחרים הרים של השפעה. לרשות המורה מכוון להערכת הכתיבה. חשוב להדפיס את הטקסטים שיש לסכם ולחלקם לתלמידים. לסיום סרטון ההדרכה הנה כמה המלצות. בשיעורים 4-6 בתהליך השמטת הפרטים, חשוב לתת לגיטימציה להצעות שונות, כל עוד הן מלוות בהסבר ומנומקות היטב. כמו כן, יש לעודד לכתיבת סיכומים שונים של אותו טקסט. לקראת שיעור 5, מומלץ להדפיס את הסיכום לימודים בשוודיה, את הטקסט המקורי להיות ילד בשוודיה, ואת הטקסט הצילו רעידת אדמה, ולחלקם לתלמידים. כמו כן, מומלץ להדפיס את טופס השאלות המכוונות. לקראת שיעור 6, מומלץ להדפיס את הטקסטים להיות ילד באתיופיה והרים של השפעה, ולחלקם לתלמידים על פי רמתם. בכל השיעורים שבהם יש אפשרות בחירה בעבודה מול טקסט מודפס, כדאי להמליץ לתלמידים. לסמן את כל המשפטים שקשורים לנושא בקו תחתי. להדגיש את עיקרי הדברים. להעתיק את עיקרי הדברים לפי תת הנושאים ולנסח כל אחד מהם. אם משתמשים בטקסט במחשב, כדאי להמליץ לתלמידים לסמן את כל מה שקשור לנושא ולמחוק את מה שהושמט. לסמן את עיקרי הדברים ולמחוק את מה שהושמט. לסדר את עיקרי הדברים לפי תת הנושאים, על ידי העתק והדבק. לסיום סרטון ההדרכה, נזכיר את המדריך למורה העומד לרשותכם, ובו מידע מקיף על היחידה, רקע כללי, פירוט על השיעורים והצעות לתוכן המליאות ולכל אחד מהשיעורים. חברת עת הדעת מערכות חינוך מודה לכם על השימוש במערכת עת הדעת.